אז מה בעצם הופך פרופיל מקצועי למשהו מרשים באמת? היום אנחנו נצלול לתוך סיפור הצמיחה של עדי. אנחנו נראה איך מסע מקצועי הוא לא רק רשימת תפקידים, אלא סיפור שלם על השפעה האנושית. יאללה, בואו נתחיל. תקשיבו למשפט הזה. בעיניי היית הדבר הכי טוב שקרה לתפקיד. וואו, זה משפט חזק, נכון? וזה מגיע ישר מקולגות. זאת נקודת הפתיחה שלנו, כי זה לא עוד משפט על ניסיון, זה על אימפקט, על השפעה אמיתית. ואז כדי להשלים את התמונה, מגיע החלק הזה. והכל בחן, באהבה ובמלוא מקצועיות. השילוב הזה הוא כל הסיפור. הוא מגדיר גישה שהיא לא רק מקצועית, אלא קודם כל אנושית. כזאת שמחברת בין יכולת גבוהה לבין לב גדול. אוקיי, אז שני הציטוטים האלה בעצם מזקקים את הליבה המקצועית של עדי. אנחנו מבינים שהסיפור פה הוא לא על מה עשיתי, אלא על איך השפעתי, על החיבור ועל ההשפעה החיובית על אנשים. והנקודה הכי חשובה כאן היא מאיפה זה מגיע. זה לא איזה מכתב המלצה גנרי, אלא עדויות אמיתיות מהשטח, מקולגות בעמותת פעמונים. וזה חזק יותר מכל שורה שאפשר לכתוב בקורות חיים. זאת ההוכחה החברתית האמיתית לערך שהיא מביאה. אז בואו נצלול קצת יותר לעומק. מה הבסיס המקצועי שעומד מאחורי כל המחמאות האלה? בואו נסתכל על פרופיל המומחיות שנבנה פה על פני 17 שנים. 17, כן, 17 שנים. 17 שנים של ניסיון בצמיחה, גם תעסוקתית וגם ארגונית. זה מספר עם המון משקל. זה כמעט 2 עשורים של למידה, של התפתחות, של עשייה. אז איך 17 שנים כאלה נראות בפועל? ובכן, זה מתרגם לזהות מקצועית שהיא מאוד רב-גובנית. אנחנו מדברים פה על מאמנת קריירה, על מומחית HR, על מישהי שההתמחות שלה היא צמיחה שמומקדת באנשים, וגם מנטורית לאוכלוסיות מגוונות. כל תואר כזה הוא עוד שכבה של מומחיות. טוב, כדי באמת להבין את כל מגוון היכולות האלה, הדרך הכי טובה היא לחלק את זה ל3 עמודי תווך מרכזיים. 3 תחומים שבהם המומחיות שלה באה לידי ביטוי. אוקיי, אז תראו את ההתפתחות הזאת, זה ממש כמו מעגלים שמתרחבים. זה מתחיל מהבסיס, מהעצמה של הפרט, ליווי אישי, אימון קריירה, הכנה לרעיונות. משם זה צומח לרמה הארגונית, בניית צוותים, ייעוץ HR, הדרכות למנהלים, וה-C זה מגיע להובלת קהילות שלמות, ניהול מתנדבים, פיתוח הכשרות. זה מראה איך ההשפעה שלה גדלה כל הזמן, מהאדם הבודד ועד לקהילה כולה. יפה. אז ראינו את המה. עכשיו בואו נראה את האיך והאיפה. איך כל עמודי התווך האלה נבנו בפועל, בשטח, במגזרים שונים. ציר הזמן המקצועי שלה יראה לנו בדיוק את זה. אז המסע מתחיל בעולם הקורפורייט, בביטוח ישיר. שם היא בונה את היסודות החזקים של גיוס בכיר. אחרי זה, קפיצה לעצמאות. היא מפתחת את הצד היזמי שלה, כיועצת HR וקריירה. ובמקביל, היא לא מוותרת על ההשפעה החברתית, ועובדת עם אוכלוסיות מגוונות במכון פילת ובמעגלי תעסוקה. והיום היא מחברת את כל זה יחד ומובילה קהילה שלמה בעמותת פעמונים. איזו דרך, באמת התפתחות מדהימה. והטבלה הזאת, היא מסכמת את זה בצורה מושלמת. תראו את הגמישות. מצד אחד העולם העסקי התאגידי עם פוקוס על גיוס בכיר ועבודה עם הדרגים הכי גבוהים. ומצד שני, העולם החברתי, עולם העמותות, עם פוקוס על שיקום תעסוקתי, על העצמה של קהילות. היכולת הזאת, לנוע בין שני העולמות האלה, זה מראה על ורסטיליות אדירה. אוקיי, אז דיברנו על ניסיון, על השפעה, אבל היום זה לא מספיק. כדי להיות רלוונטיים צריך גם את ארגז הכלים הנכון, את הכלים הטכנולוגיים של העולם המודרני. וכמו שאפשר לראות, ארגז הכלים שלה לגמרי מעודכן. אנחנו רואים פה שליטה בכלי AI ועיצוב כמו ChatGPT, Copilot וקנווה. כמובן, שליטה מלאה בכל חבילת אופיס, וגם שפות ברמה גבוהה, עברית שפת אם ואנגלית ברמה גבוהה. בקיצור, היא מצוידת בכל מה שצריך כדי לנווט בנוף המקצועי של ימינו. אז אם נסכם הכל, את הניסיון, את ההשפעה האנושית, את המיומנויות, הכל מתנקז לשאלה הזאת. וזה לא סתם שאלה, זאת בעצם הצעת הערך המרכזית. איך 17 שנים של מומחיות, שהיא כל כולה ממוקדת באנשים, יכולה לקדם את המטרה הבאה? זו שאלה שמשאירה אותנו עם המון חומר למחשבה, ומדגישה שהמפתח לצמיחה, בסופו של דבר, הוא תמיד אנושי.